כמדי תקופה אנחנו בודקים גם השבוע את ההתפלגויות ברשת, על מה ועל מי מדברים, כמעט שבועיים אחרי פתיחת הכנס, הזדמנות מצוינת לשמוע ממך, רביב טל, מנכ"ל חברת ויגו, מה חדש בגזרה, שלום רביב. ערב טוב, ירון. טוב, בוא נתחיל איך נקרא לזה, הקליק בייט, הסאונד בייט של השבוע שעבר, החמוצים, כמה דיברו על זה? אז קודם כל, החמוצים הפך ממש לסלנג ברשת, גולשים משתמשים בביטוי חמוצים כמעט בשביל כל דבר, הביטוי הזה כבר מופיע 21 אלף פעמים בשבוע ברשתות החברתיות. זה היקף מדהים, בלי ספק. אין כמו נתניהו, מי שיודע לעשות את זה טוב במילה אחת, זה צריך לומר לזכותו. בוא נדבר על דירוג הפוליטיקאים, על מי מדברים. אני מניח שבאותו הקשר נתניהו במקום הראשון, נכון? אכן, כן. נתניהו מוביל כרגיל עם 19 אלף אזכורים בשבוע. מה שמעניין זה שהנושא העיקרי שנתניהו מוביל בו, חצי מהאזכורים של נתניהו הם סביב הביקור של ראש ממשלת אוסטרליה ביחד עם מושלת ניו זילנד והחגיגות ל-100 שנה לשחרור באר שבע. ולא מפתיע, אבל גם נתניהו עצמו מעלה הרבה מאוד שיח בהקשר הזה, מעל 30 פוסטים שנתניהו עצמו העלה בהקשר הזה של הביקורים הבינלאומיים הללו. 27% מהשיח על נתניהו מתעסק בכל האלמנטים הביטחוניים. היה לנו השבוע גם את ההתייחסות שלו לפיצוץ המנהרה, ורק 17% למעשה ממשיכים להתעסק בכל מה שקשור לחקירות, נתניהו נגד התקשורת, מעון ראש הממשלה ועוד. רק נעיר שזה כמעט תמונה הפוכה למה שאולי קורה בתקשורת. שים לב, ברשת מדברים רק 17% על חקירות, מהדורות החדשות פותחות עם הדבר הזה. זה לא פעם ראשונה שיש איזה קונטרסט כזה, שזה דבר מאוד, מאוד מעניין להגיד בהקשר של נתניהו. טוב, בוא נדבר על אבי גבאי. אז אבי גבאי הוא הדמות השנייה המובילה ברשת. זה בסך הכל השבוע השני שאנחנו רואים את גבאי כל כך בולט באופן יחסי לפוליטיקאים אחרים. וגם הדעות לגביו די מאוזנות. 47% מהגולשים בעדו, 53% מהגולשים נגדו. כאשר מה שמעניין זה דווקא להסתכל על ההתפלגות של אותם הגולשים מהשמאל, כאשר כאן אנחנו רואים שמבין אלה שבעדו 75% מהשמאל, מבין אלה שנגדו 60% מהשמאל. זאת אומרת, מה שגבאי הצליח יותר מהכל, זה קודם כל להוציא קצת את אותם השמאלנים שהיו רדומים ברשת, להוציא אותם משלוותם, להביא אותם, להתחיל לכתוב, להתחיל לפעול, שגם זו כמובן כבר התחלה מצוינת. אבל זה נתון מעניין מה שאתה אומר, ש-60% מקרב מי שמגדירים את עצמם מרכז שמאל הם נגדו. נכון? אני מבין אותך נכון. קצת הפוך, אבל עדיין הרבה מאוד מהגולשים שמגדירים את עצמם מרכז שמאל הם אכן נגדו, רואים את ההליכה הזאת שלו ימינה כמשהו קצת מוטה, אבל שווה להגיד יש גם וגם. טוב, דיברנו על חקירות, דיברנו על גבאי, דיברנו על נתניהו, בוא נדבר על לאן הולכת הכנסת הזו, הקואליציה הזו, מה חושבים הגולשים, אנחנו נמשיך עד 2019 פה בכיף גם אני ואתה, או שנלך לבחירות כולנו? אז בינתיים עושה רושם שאנחנו ממשיכים עד 2019. אנחנו מדי שבוע מנסים לראות האם ביטויים כמו בחירות או שלמות הקואליציה או כל מיני אלמנטים כאלה עולים יותר מאשר בשבוע או בחודש רגיל, ולמעשה בינתיים אנחנו לא רואים איזושהי עלייה בשיח. הגולשים בהחלט לא מכוונים לבחירות בקרוב, ועושה רושם שגם לקואליציה שלום. טוב, זה מעניין הגולשים לא מזהים את אותו דיבור שיש בתוך הממשלה לגבי דרכו של נתניהו לאן, האם לבחירות או לא. בוא נדבר על זוהיר בהלול, כי יכול להיות שהוא יחליט בסופו של דבר, אמרנו, לא להיות בכנסת, אבל הרשת כן מדברת עליו, נכון? אז גם הוא בדירוג הפוליטיקאים שלנו הגיע למקום מאוד מאוד גבוה, עם אמנם רק 2,200 אזכורים השבוע, אבל שווה להגיד, זה פי 40 מהיקף האזכורים שזוהיר בהלול זוכה בשבועות כתיקונם. חד משמעית הוא אולי הדמות המפתיעה של השבוע מבחינת היקף השיח, כאשר רוב הגולשים, 76% מהגולשים, למעשה שולחים אותו הביתה. שולחים אותו או מציעים לו ללכת הביתה? מציעים לו לעבור למפלגה אחרת שתהיה מתאימה יותר לדעות שלו, ורק באמת אחוזים בודדים, 24% מהגולשים, מנסים להגן עליו או להגן על מה שקרוי הציבור הפלסטיני כולו, ובואו ניתן להם בכל זאת. ובהקשר הזה יש גם ביקורת על אבי גבאי ועל הדברים שהוא אמר עליו, על זוהיר בהלול? עדיין פחות. כמו שראינו קודם, הדעות על אבי גבאי הן די מאוזנות באופן יחסי, אז זה גם בהקשר של זוהיר בהלול.
טוב, אז אמרנו, הרשת לא חושבת שהולכים לבחירות, יש לאבי גבאי עוד על מה לעבוד בתוך הרשת, ונתניהו יודע לעשות את זה טוב גם ברחבי הפייסבוק והטוויטר והרשתות החברתיות בכלל, זה המסקנות שאנחנו מגיעים אליהם השבוע. רביב טל, מנכ"ל חברת ויגו, תודה רבה לך על הניתוח הזה. תודה, ירון.